בואו נתחיל. נתחיל ברגע להגיע, ואני רוצה לפתוח בקטע מתוך העבודה הפנימית, מן המאה הרביעית לפני הספירה, הניה, פרק שאפשר לקרוא לו פרק 5. זה 4 שורות על הדאו ועל הגוף. לדאו אין מקום קבוע, אך בלב המטופח הוא מוצא מנוח ושוכן. כשהלב בדממה והצ'י בסדרו, הדאו יכול לעצור. אז יש פה 4 שורות עם המון תוכן בתוכן. לדאו אין מקום קבוע, וכפי שנכתב במקומות נוספים בטקסט הזה, הוא בזרימה. הוא בא והולך, הוא נשאר ונעלם. אבל בלב המטופח הוא מוצא מנוח ושוכן. לב מטופח, כמו שאנחנו רואים בשורה הבאה, זה לב שיכול להיות בדממה. ויש פה גם איזושהי בקשה לגבי הגוף, שהצ'י יהיה בסדרו. אז כשהלב בדממה והצ'י בסדרו, הדאו יכול לעצור. לעצור זה לא במובן של לקפוא, אלא זה במובן של לשכון. כמו שנכתב, הוא מוצא מנוח ושוכן. אז בואו נתרגל היום, במיוחד עם כל החדשות והדאגות שזה יכול להביא והאי-ודאות. בואו נתרגל מתוך המקום הזה. מתוך הידיעה שלדאו אין מקום קבוע, אבל בלב המטופח הוא מוצא מרגוע ושוכן. ואז מה שנרצה לעשות במהלך התרגול, זה להביא את הלב או לסייע לו, לעזור לו להיכנס לדממה, רוג'ינג, ולצ'י להיות בסדרו. לב בדממה, רוג'ינג, צ'י בסדרו, ואנחנו נעשה את זה באמצעות עמידה, באמצעות תנועה, ונתחיל עם עמידה. אני עומד, אני מסתכל סביב, נותן לתשומת הלב להיות בחוץ לרגע, לראייה, לשמיעה, שם לב לצלילים שעוטפים אותי, למראות. אפשר ממש להזיז מעט את הראש, ולתת לראייה לנוע ימינה ושמאלה. ואז לזהות שהכל בסדר. ולהזמין את תשומת הלב לנוע פנימה אל הגוף. פנימה אל העולם הפנימי שלנו. אל הלב ואל הצ'י. ונרגיש את כפות הרגליים פוגשות את הקרקע. נשים לב לצמיחה שנוצרת כלפי מעלה, ובמקביל להשתרשות שנוצרת כלפי מטה. כתפיים כבדות, שוקעות, כפות ידיים כבדות, אצבעות שוקעות, אבל הראש כאילו נדחף כלפי מעלה עם אנרגיה כלילה שמרימה את כל הגוף. ומכאן נרים את הזרועות מעלה. תנועה עדינה שפותחת את הגוף. אנחנו מתחילים בטיפוח הצד החיצוני של הגוף, השרירים, הרקמות. פותחים את המפרקים, את הכתפיים, פרקי כפות הידיים, הברכיים. מרגישים שכל הבטן וכל הגב נמתחים, ומוסיפים את הנשימה. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה.
פעם אחרונה. שאיפה, נשיפה. נשלב אצבעות. שאיפה, נשיפה, מביט לצד שמאל. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. פעם אחרונה. שאיפה, נשיפה. פותח, מוריד מטה. כפות ידיים לפנים, הוק. משחרר כתפיים, מרפקים וכפות ידיים, דוחף לפנים ולאחור. הוק. וממרכז בית החזה ומרכז השכמות, דוחף. מטה. מעלה. מבט לפנים. מאחורי הראש, מעגל את הגב. מעלה. לוחץ מטה. שוב. מאחורי הראש. פעם אחרונה. מטה. יד שמאל עולה. פותח את צד שמאל. למרכז, לימין. עם כל תנועה אנחנו פותחים את השרירים, מעריכים אותם. אנחנו רוצים לייצר עוד מרחב בגוף ולתמוך בתהליך ההשקטה של הלב. למרכז. למרכז. ידיים על המותן. דוחף לצד שמאל. משחרר. לימין. לשמאל. פעם אחרונה. מרכך רגליים.
מסתובב ומביט לאחור. למרכז, לימין, למרכז, לשמאל, למרכז, לימין, חזרה למרכז, משקל אל ימין, פותח את שמאל, בעונות ימין פנימה, בעונות שמאל החוצה, ידיים לאחור, הוק, מעלה, משחרר, בעונות שמאל פנימה, בעונות ימין החוצה, זרועות לאחור, הוק, בית חזה מעלה. משחרר, בעונות פנימה, בעונות החוצה, הוק, מעלה. משחרר, פנימה, החוצה, אחורה, מעלה. משחרר, חזרה למרכז. נעשה מעברים מטה, כמה שאני יכול. אני נעצר כאן, או יורד עוד, אם בנוח לי, ואז עולה מעלה, דוחף, ומתיישב על הרגל השנייה. מעלה. המטרה כאן היא לא לרדת הכי למטה שאני יכול באופן שהוא לא מתחשב בגוף, אלא לשים לב לגבולות של הגוף. לשים לב כמה נכון לי לרדת. הגב נשמר ישר. מעלה. מעלה. פעם אחרונה. מעלה. ידיים יורדות. אוסף כדור, מגלגל אותו כלפי השמיים. יורד הכי נמוך שאני יכול, כאשר הגב שלי יכול להישאר ישר. קודקוד הראש, הבי חווי 100 מפגשים אל השמיים. פעם אחרונה. ידיים יורדות, נפתחות. משלב אצבעות, מרפקים כלפי מטה, מסובב כפות ידיים בקרסול. פותח. מטה. צד שני. פותח. מחבר רגליים. זרועות לצידי הגוף. תשומת לב לקו האמצע שעובר בגוף וכל הגוף שמתהדק סביב הקו הזה. מתהדק אבל שומר על פעימה נוחה, על שחרור. ידיים יוצאות
כפות הידיים נחות על הבטן. אנחנו מזמינים את התודעה להיות שקטה ומתכוננים לתרגול 13 הצעדים להחזרת הגוף לרכות וגמישות. תודעה שקטה, מזמינים את הלב להיות שלב ואת כל הגוף להיות נינוח. ידיים יורדות, משלב אצבעות, שאיפה. כפות הידיים כלפי מעלה, דוחפות את השמיים. מרפקים מתקרבים לאוזניים, מבט כלפי מעלה. אני מרגיש את הגוף מתארך מעלה ומטה. צומח אל השמיים ושוקע אל האדמה. מבט חוזר לפנים, מטה את הגוף לצד שמאל. כפות הידיים דוחפות באלכסון מעלה, כפות הרגליים מטה. והגוף כמו צינור בין שמיים וארץ. מעלה. לימין. מעלה. להסתובב לאחור, להסתובב לצד שמאל, להביט לאחור. למרכז, להסתובב לימין ולהביט לאחור. למרכז. הזרועות נשארות במקום, אני רק מקשיט את הגב מעט לאחור. בטן חזקה, אגן חזק, ואני מביט מעלה אל האין סוף. חזרה למרכז. מבט לפנים, אגן לאחור, יורד מטה. רגליים ישרות, ברכיים רכות, לוחץ כלפי מטה. משחרר, לוחץ מעל רגל שמאל. משחרר, לוחץ מעל כף רגל ימין. משחרר, לוחץ מעל כפות הרגליים במרכז. ומכאן משחרר את האגן כלפי מטה. מתיישב בנוחות, בתוך היחסיות של המילה נוחות. הגב נפרס, מבט לפנים ולמטה. בערך 1.5 2 מהגוף. מעלה.
פותח את כפות הידיים, מחבק את הרגליים מאחור, מושך את הגוף. משחרר כפות ידיים, מניח להן לפנות מעלה, מתחיל בהדרגה לעלות, פורס זרועות לצדדים, תן לכל מתח שנוצר מהתרגול להתפזר לאורך הגוף. וחזרה למרכז. מזמין את הלב להיות שלב, את התודעה להיות שקטה, ואת כל הגוף להיות נינוח. ועל הימין, ידיים יורדות, באות מן הצדדים, ונמצאות מול הבטן. במקום הזה אנחנו נעמוד לכמה דקות, עמידה שקטה, אבל כמו שנכתב בקלאסיקת הטאי צ'י, בתוך הדממה חפש את התנועה. אז אנחנו עומדים בדממה, אבל בתוך הדממה הזו יש תנועה. הדממה היא לא חלופה לתנועה, היא פשוט האיכות שעוטפת אותה. האיכות שעוטפת את הרגשות, את המחשבות, את התחושות שבגוף. את התנועה הבלתי פוסקת של הלב, מערכת הנשימה, הדם, זרימת הצ'י. יכול להיות שלרגעים נחווה עצירה או היעדר של רגשות ומחשבות, אבל המצב העמוק שאנחנו מכוונים אליו עכשיו זה דממה כאיכות שעוטפת את כל מה שנמצא. כמו הורה שמארסל ילד בוכה. ההורה נשאר רגוע, הילד יכול להיות עם המון תנועה. באותו אופן או באופן דומה אנחנו נרצה לפגוש את כל ההתרחשויות בתוכנו. Hmm.
והיכולת לפגוש את הדברים בדממה נקראת צ'ינג גונג, מיומנויות הדממה. כלומר, זה לא משהו שמתאפשר בפעם אחת, אלא זו מיומנות שמתפתחת בהדרגה. זה בעצם הגונג פו של איכות הדממה, כאשר גונג פו לפעמים מתייחס לאומנויות לחימה, אבל במובן תרבותי רחב יותר, מתייחס למיומנות שמושגת באמצעות תרגול ארוך ויציב. אז ג'ינג גונג, המיומנויות או מיומנות הדממה. והמודל של התרגול שלנו הוא הוליסטי. אנחנו רוצים לתרגל את מיומנויות הדממה וגם את מיומנויות התנועה. אז ניתן לידיים לרדת מטה. והטקסט עצמו מדבר על הדממה שבלב, אבל על הצ'י שזורם כסדרו, לאורך הגוף. נרגיש את הזרועות מטה, ובאמצעות סדרת תרגילי הטאי צ'י והצ'יקונג, 18 תרגילי הטאי צ'י והצ'יקונג, נלווה את תנועת הצ'י בגוף. אנחנו לא מסדרים אותה באופן אקטיבי, או לא מתייהרים שאנחנו יכולים לעשות את זה. אנחנו כן רוצים לתמוך בה, לשים אליה לב, לפתוח את השרירים והמפרקים כדי לאפשר לאנרגיה לנוע טוב יותר בתוכנו. ולשם כך נועדו התרגילים. אנחנו מתחילים בראשון. שאיפה, ידיים עולות, ואני מרגיש את תנועת הגוף כלפי מעלה. נשיפה, מטה. ומה שננסה לעשות בתרגילים השונים, זה לראות איך התנועה יכולה להיות מעט יותר חלקה, מעט יותר איכותית. כלומר, אם כאשר אני עולה, אני מרגיש שהכתפיים קפוצות, השרירים, המרפקים נוקשים, אני מזמין אותם להתרכך, כך שהתנועה תוכל להיות חלקה ככל שהיא יכולה. אני ארצה להרגיש באמצעות התודעה כל חלק וחלק בגוף. פה ממש את קצות האצבעות, את העיניים, שמאפשרות לנוכחות לצאת קדימה. פה את המנוחה. את הצד הפעיל של הפעימה, ואת הצד הסביל, הנח. שאיפה, נשיפה. אנחנו מאפשרים לאיכות של יאנג להתבטא בגוף, ולאיכות של יין. אבל כשאנחנו ביאנג, אנחנו לא בנוקשות, וכשאנחנו ביין, אנחנו לא בקריסה. יאנג, צמיחה, יין, מנוחה. פעם אחרונה. מכאן, להרחיב את בית החזה או לפתוח את הלב. הידיים עולות עד גובה כתפיים, מסתובבות ונפתחות. אני רוצה לשים לב לסנכרון ההרמוני שבין תנועה ונשימה.
שאיפה, נשיפה. אם השאיפה שלי איטית, מהירה, אז אני אנוע מעט יותר מהר. אם היא איטית, אני אנוע באיטיות. הצ'י יוכל להיות כסדרו כאשר אני אוכל לתרגל בהרמוניה, מבלי להפעיל לחצים מיותרים על התנועה או על הנשימה, מבלי לדחוק בנשימה שתהיה ארוכה יותר ממה שהיא מסוגלת, באמצעות תנועה איטית מדי. מבלי להפעיל לחץ על עצמי לביצוע מסוים או ביצועיסטיות. זו לא אתלטיקה. שאיפה בקצב שלי, נשיפה בקצב שלי. ההבנה שבעצם אני פוגש פה את עצמי, עוזר לצ'י להיות כסדרו. היכולת לתרגל מתוך האיכות הזו, היא גם מה שעוזרת ללב להיכנס לדממה. פעם אחרונה. שאיפה, לאחוז בקשת בענן. שאיפה לשמאל, נשיפה לימין. שאיפה, נשיפה. אז פעם אנחנו לא שמים לב במיוחד לדימויים או לחישת הצ'י, אבל אנחנו כן שמים לב לאיכות התנועה שלנו. כמה מתח יש לי בכתפיים כרגע. עד כמה אני יכול להיות במנוחה עם הזרועות מעלה ומצד לצד. האם אני מצליח לרוקן ולמלא את צד ימין וצד שמאל לחלופין? שאיפה לשמאל, צד ימין מלא, צד שמאל ריק. נשיפה לימין, צד שמאל מלא, ימין מתרוקן. האם אני יכול לחוש שגם אם נמשיך לתרגל את התרגיל הזה לעוד 10 דקות או 20 דקות, אני אוכל לעשות את זה בהרמוניה עם הגוף, ולא במלחמה איתו. ואילו התאמות אני צריך לעשות כדי שאוכל להצליח להישאר בתרגול הזה לאורך זמן. בעצם זו הדרך שלנו לתמוך בזה שהצ'י יהיה כסדרו. ונשיפה, פותח את צד שמאל, מטה, לפזר עננים. אני מתיישב הכי נמוך שאני יכול, כאשר הגב עוד יכול להיות ישר ו100 מפגשים, כתר הראש כלפי מעלה. שאיפה, נשיפה. במיוחד אם אני יורד נמוך, אני יכול לשים לב לאיכות או לאיכות ההתרוממות. האם הרגליים רועדות? האם אני מרגיש תנועה חלקה כלפי מעלה? וום. ואני שואף, לפחות בהזמנה, להגיע למצב שהתנועה חלקה ונעימה. מאוד אלגנטית, מלאה בחן. פעם אחרונה. זרועות לפני הגוף. בתנוחה קבועה לגלגל יד לאחור. פתח את המותן.
שאיפה, נשיפה. ואני שם לב לאיכות התנועה. יש מקומות, למשל כאשר היד יורדת מטה, שלפעמים נוצרת מעין תקיעות כזו. אז אם אני יכול לרדת, ובתנועה חלקה, להמשיך את התנועה, לדחוף את זרוע שמאל לפנים, ימין מתחילה לבוא לאחור. פעם אחרונה, כפות ידיים מטה, לחתור בסירה במרכז האגן. ידיים כמו משוטים, נכנסים אל המים מתחת לכתפיים, עולים, יוצאים מן המים. ומספיק בדימוי הקטן הזה, כדי שכל איכות התנועה תשתנה. פעם אחרונה. ולהחזיק כדור אל מול הכתף. שים לב בתוך הצ'י הסדור הזה, לשרשר את התנועה שרוצה להתרחש בגוף. משקל אל שמאל, דוחף אגן, מרים יד, ורגע לפני שהגוף נופל קדימה, אני מרים את העקבים והתנועה עולה מעלה, ואז היא יורדת, חזרה למרכז. תרגול יהיה מאוד חלק, כאשר נצליח לעשות אותו על פי שרשרת התנועה, ואז גם יש מין מסילה כזו, שאפשר להתמסר אליה, בתוך התרגול. וום, מן הבטן, מעלה אל הראש, מטה אל הבטן. מן הבטן אל הראש, מן הראש אל הבטן. ופעם אחרונה. להסתובב ולהביט בירח. מטה. צד שני. מסובב את כל הגוף, מפתל אגן, בטן, בית חזה, כתפיים, ואז נותן להכל לחזור למקום. מין סחיטה מלאה כזו, כמו שסוחטים
מגבת רטובה. ופעם אחרונה, מטה, זרועות על המותן בשאיפה, והתרגיל שהעמקנו בו בראשון, נשיפה. טואניהו טוויג'אנג, לסובב את המותן, לדחוף את כף היד. תן להנחיות שאנחנו זוכרים בספונטניות, לרשמים מהתרגול של ראשון ושלישי, להנחות את התנועה שלנו כרגע. ואל אלו נוסיף תשומת לב נוספת לתנועה של הגוף, להתיישבות מטה ולקיבוע של האגן, לגמישות ולרכות של המותן, לאפשרות לחבר בין המותן והיד, לאפשרות לדחוף בנשיפה ולשחרר בשאיפה. פעם אחרונה בימין, פעם אחרונה בשמאל, ומכאן ינשור ידי ענן, שמאל לפני הראש, ימין על המותן. האגן נשאר במקום, אני רק מפתל את המותן לצד שמאל, מחליף בין הזרועות לימין. וכמה חלקה יכולה להיות התנועה הזו. ההחלפה של הזרועות, פיתול הגוף מצד אל צד. אפשר להרגיש איך המותן זז, ואז בית החזה, כתפיים וראש. מותן, בית חזה, כתפיים וראש. היד התחתונה במקום להימשך ככה, כאילו, הופ, מסיעה, אקטיבית. שאיפה אחרונה, נשיפה. פותח את כף רגל ימין ב-45 מעלות, שמאל לפנים, שתי כפות הרגליים על הקרקע. נשיפה, שאיפה. מתיישב, מרים מעלה כמו לפזר עננים. נשיפה. שאיפה. ואני רוצה לשים לב לאופן שבו אני יורד לפנים, יציבות. אני לא עובר את האצבעות עם הברך. אני לא מערים קשיים, אני מחפש שהתנועה תהיה כמה שיותר רכה ונעימה. המיומנות הזו של העברת המשקל תהיה המוקד שלנו ביום ראשון, אבל לעכשיו פשוט נשים לב. ומכאן פעם אחרונה,
ידיים באות לפנים, אני מיישר את הרגל הקדמית, מרים מאחור את העקב. שאיפה, מרים את הבעונות, אני אנוע מעט לאחור. נשיפה, עקב. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. בואו נתמסר רגע למקצב של התנועה הזו. עם העברת המשקל הנעימה קדימה ואחורה. אנחנו לא מכוונים את הצ'י, לא אומרים לו לאן ללכת, אבל באמצעות התנועה המחוברת בין נשימה וגוף, אנחנו פותחים ומרחיבים את המפרקים, מאפשרים ליותר ויותר חלקים מתוחים להשתחרר. ותנועת האנרגיה בגוף הופכת להיות יותר חלקה, יותר נעימה. פעם אחרונה, פותח זרועות. שאיפה, נשיפה. פעם אחרונה, מרפקים, שוקעים, שמאל בא לאחור. כפות הידיים על המותניים, שאיפה, אני מסובב את אגרוף שמאל. נשיפה, משחרר. ווי הוא ווי, לעשות אי עשייה, או לעשות באי עשייה. אני לא שולח אגרוף לפנים, אלא אני טוען את הגוף לאחור, מרגיש את היווצרות האנרגיה, את הצטברותה, ואז וום, כמו קפיץ, היד משתחררת. ומה שאנחנו עושים זה אנחנו מחפשים את האיכות הזו, של לעשות באי עשייה. לתת לאגרוף להיוולד מעצמו, לשגר את עצמו. פעם אחת בכל צד. וידיים מעודות נפתחות. שאיפה. כפות ידיים החוצה באופן הזה. שאיפה. נשיפה. שאיפה.
נשיפה. פעם אחרונה, זרועות לצדדים, יד שמאל מצטרפת, ידיים שוקעות, שאיפה, נשיפה, שאיפה, אולי בקרוב נחזור על זה שוב. אחד התרגילים המורכבים יותר מבחינת קואורדינציה בתוך התרגול, לצייר שני מעגלים שנעים בכיוונים הפוכים בגוף. וצד שני. פעם אחרונה, ומכאן, מלמטה, להקפיץ כדור. ההקפצה היא באזור הבטן. כאילו אני תופח בכל האנרגיה שהצטברה באזור הבטן. תומך בהתפזרות שלה לאורך הגוף. שאיפה, נשיפה. פעם אחרונה. מכאן. שאיפה. תנוחת סיום. אנג'אנג פינג צ'י. לוחץ כפות ידיים עבור צ'י של שלום ושלווה. שאיפה, תרגיל שמקפל בתוכו את כל התרגילים שעשינו עד כה. את כל התנועות, את כל הכיוונים. בואו לוחץ מטה. וחוזר לאוג'י. נשאר באוג'י ורגע נקשיב למילים שפתחנו איתם. לדאו אין מקום קבוע, אך בלב המטופח הוא מוצא מנוח ושוכן. כשהלב בדממה והצ'י בסדרו, הדאו יכול לעצור. כלומר, כל התרגול הזה, אנחנו מכינים מעין משכן בתוך הגוף ולדאו הזה. פרק מסתיים במילים, תפחו את הלב, השקיטו את הכוונה, וניתן יהיה להשיג את הדאו. אז הנה, זה מה שניסינו לעשות. מחברים את כפות הידיים. מייצרים או מתחילים לייצר איזושהי הפרדה, מעבר בין התרגול לבין הרגעים שמעבר לתרגול. אפשר להזמין את איכויות התרגול, לבוא איתנו גם אל מעבר לתרגול. יד ימין באגרוף.
יד שמאל מכסה. קידה ראשונה, לאחינו ואחיותינו ללימודים. בעבר, בהווה ובעתיד. קידה שנייה, למורות ולמורים שלנו. בכל נתיב התפתחותי שהוא. בעבר, בהווה ובעתיד. קידה שלישית, לעצמנו. וכשאנחנו קדים לעצמנו, אנחנו קדים למי שנתן לנו חיים, ולמי שנתנה להם חיים, כל הדרך אחורה, עד המקור, עד הדף.